עכשיו. באמת שתיקנתי אותו, אבל הדרום סמטים גרוע. לא, אצלי לא. אני מצייר במקום אחד וזה מצייר במקום אחר. יאללה. לאביב. לאביב המגניב שתמיד מלהיב. עם הידע ועד. חזק יותר. בקריב ובכתיב. יום הולדת לך, ילד מופלא. מטפס על גבעה מהעין הרחוקה. או תגיע רחוק. כן, זה לא צחוק. תנגן הרבה רוק ותקרא ג'ון לוק. ובעת השעה, תעשה איזה מכה, תרוויח את הדבר שאינו מטרה, אבל בבקשה זכורנה, שכתבנו לך ברכה. הן היא כה יפה, חרוזים בה והרבה השקעה, תרום לנו איזה הלוואה. מה אוף תמה הקטע הזה? 10 מיליון דולר יספיקו. עד אז, את מלוא הנפט יפיקו. באמצעות הכסף, נברח לקנדה. זה לא חרוז. אבל אין מקום כזה, קופיקו. אלון, תמיר ומאיה. אהבת? אני כתבתי, רואים שזה כתב ש...